שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. יש לי שאלה שאני רוצה להפנות לפרופסור רפי קרסו. דוקטור, אני משתין מלא. אני כל היום משתין. כל היום אני עוסק בהשתנה. אני מייצר הרבה פיפי. אני מטיל שתן לרוב. אני כל הזמן שותה מים. אג. הם עוברים דרכי. הישר לאסלה. פלופ, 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 פלופ. טינקל, טינקל. דוקטור, אני מתוסכל. אני כל... אין לי חיים. אני נער. אני נחל. דוקטור, אני המוביל הארצי. כל מה שאני עושה כל היום זה להעביר מים מהברז לביוב. דוקטור, אני משתין כל יום 15 קילו, 15 קילו פיפי בכל יום. אני משתין כל יום 15 קילו, 15 קילו פיפי כל היום. או, 15 קילו פיפי. או, הזרמתי לירקון. או, 15 קילו פיפי. או, זה ממש המון. דוקטור, עזור לי, עצילו.